בבית ספר אלונים, הציר המארגן הפדגוגי הוא למידה מבוססת פרויקטים. לי היה חשוב שילדים כבר בכיתה ב' יבינו מה זאת חשיבה מדעית, איך חושבים סוג כזה של חשיבה. ואז תכננו פרויקט, להכין מדריך לגידול תולעים אדומות. ודרך זה יבינו על מאפייני החיים. אחד ההורים מבית הספר הגיע לכיתה ובנה את בית הגידול מול עיני הילדים. התולעים מיד נעלמו באדמה כי הם לא אוהבות אור. הם התחפרו באדמה בשביל שהשמש לא תפגע בהם. בכל פרויקט משתדלים לשלב מומחה. בפרויקט הזה הזמנו את הילי למפגש עם הילדים. היה לנו חשוב שהילדים יבינו את חשיבות הפיכת הפסולת ממטרד למשאב, ודרך גידול התולעים יצרנו חיבור רגשי והבנה לנושא. הילי הסבירה לנו כל מיני דברים, איך מוציאים את התולעים מהקופסה ואיך יודעים מה הראש והזנב. קראנו מה התולעים אוהבים לאכול ומה הם צריכים בשביל הגידול שלהם. במשך 9 שבועות הילדים גידלו את התולעים, בדקו אותם כל יום, דאגו לשלומם. עשינו הרבה תצפיות ובדקנו מה הם צריכים לעשות. בדקנו את הטמפרטורה שלהם. בוקר אחד גילינו שחלק מהתולעים מתו, וניסינו להבין מה קרה. ניסינו להבין למה התולעים מתו וניסינו לעשות שהתולעים ירגישו הרבה יותר טוב. בגלל שהתולעים אוהבות חושך, אז עשינו את הניסוי הזה. ששמנו אחד קופסה בלי כיסוי ואחד עם כיסוי. אז בראשונה ראינו שהתולעים מתות, ובשנייה ראינו שהכל בסדר. מערכת השיעורים בבית הספר היא אינטרדיסציפלינרית. על הפרויקט הזה הילדים עבדו במסגרת שיעורי מדעים וטכנולוגיה, שיעורי שפה ושיעורי אומנות. בשיעורי האומנות הילדים עבדו בקבוצה של 3 על הכנת המדריך לגידול תולעים. הכנו מצגת בגוגל דרייב. כל פעם מתי שעשינו דף זה היה טיוטה, אחר כך עשינו אמיתי. וככה כל פעם השתפרנו עד שהכנו את המצגת. ילדים עבדו בקבוצה בהכנת היום, והיה להם להגיע להסכמה, ליישב סכסוכים ולפתור בעיות. בסוף לקחנו את המצגות והראינו להורים. אז את הפרויקט הערכנו על פי מודל הערכה רב-ממדי שמתייחס לידע, מיומנויות והתייחסות. גם אנחנו מעריכים את העבודה וגם התלמידים מעריכים את עבודתם ונותנים אחד לשני משוב עמיתים. הניסיון לאפשר לילדים להבין את תהליכי הלמידה שלהם, מה שנקרא חשיבה אפיסטמית, הוא אתגר עצום בבתי ספר. הפרויקט הזה אפשר לילדים לעשות את זה באופן מיטבי.